שמחה להציג את נתנאלה שתעלה ותבוא. תוציא את המשחק מהקופסה. טוב, אז לא הוציא את המשחק מהקופסה, תודה חן. אז לי קוראים נתנאלה בראל, בפייסבוק אני מוכרת כנתי בראל טרמבסטי. קצת עליי, גנבתי מכם. נחש שמי, יש שני כובעים עיקריים, מנהלת את פרויקט לשם במכללה למינהל, שזה סטודנט חונך סטודנט. אני מלווה גם את החונכים וגם את החניכים בתהליך, וזה מרתק ומדהים. ספר יסודי, כיתות א' עד ו', שיש שם גם כיתה סובלנית, כיתת PDD וכיתות לקויי למידה. וזאת המשחקיה המהממת שלנו. אפשר להקדים? תדברי מסתכלים. תנסי להקדים. יש איזושהי קרן מדהימה שתרמה בבית הספר המון כסף. בית הספר התחיל לעבוד כבית חינוך לפדגוגיה משחקית, וזה חלק מהעניין. יש גם צד שני עם עוד מלא משחקים שהוא לא מצווה. וזהו, זה ממש כיף. אני מנהלת את המרכז הזה, אני עובדת כמה פעמים בשבוע, אני מקבלת קבוצות קטנות של תלמידים מכל הגילאים, וגם מהכיתות המהממות והמיוחדות. דרך משחק אפשר ללמד מיומנויות בלי להרגיש שלומדים. אז למה משחקים זה מגניב? כי זה כיף, וחשים הנאה ושמחה ונוצרת קרבה דרך חוויה משותפת. זאת הסיבה שביקשתי מנתנאלה שתהיה בסוף. כן, אחר כך מי שרוצה בזמן הבאתי תיק ענק מלא בכל המשחקים שכמעט יש לי בבית. משפט מאוד יפה של חיים שפיר. בסופו של דבר, הזולת היא האפליקציה החברתית הטובה ביותר. משחק בעצם מאפשר מגע אנושי, ויש לנו סיטואציה חברתית שלומדים בה גם מיומנויות חברתיות וגם מיומנויות למידה קוגניטיביות. אז אלה המשחקים הרגילים שאולי רובכם מכירים. על המשחק סולמות החבלים, אני מניחה שכולם מכירים את המשחק. אז מה אפשר ללמוד בו? שמירה על תור, עכשיו תורי, אחר כך תורך. מניה עד 100. צריך לספור לפי סדר. קצת התמודדות על תוצאות המשחק, אם הפסדתי מה אני עושה עם זה, איך אני מתנהג, ואם ניצחתי איך אני מתנהג. וספיגת תסכולים באותו רעיון. משחקים שאולי אתם לא מכירים, מישהו מכיר פה משהו? את שרלוק. שרלוק. פרצופים מצחיקים זה מומלץ. זה הגיע אליי עכשיו. כל המשחקים שנמצאים פה, גם בקטגוריה הזאת, נמצאים אצלי בתיק, מי שרוצה מוזמן לנסות. אז אני בחרתי להביא לכם את המשחק שאני מאוד אוהבת, קוראים לו סספנד, באנגלית השעיה. גם פה, שמירה על תור, עבודה שיטתית, חייבים, יש מקלות שונים, עם אפשרות של שיווי משקל ואיזון, וצריך לשים את המצרה כזאת שהם לא יפלו. אם הם יפלו, פסלתם. אז עבודה שיטתית, איפה כדאי לי לשים כדי שהמוט לא ייפול? שיח ודיון. כמו קופים. כמו קופים. דומה, כמו כן. להיות האלה, ג'נגה. ג'נגה, כן, ולא. כאילו זה דומה ושונה. בג'נגה צריך להוציא ופה צריך להכניס. אוקיי? שיח ודיון, לומדים המון מושגים וניתן גם לשוחח עליהם, כמו איזון, נקודת אמצע, זה גם אנטנה שאף אחד לא מכיר היום. נראה בסוף כמו אנטנה, וכל מיני מושגים נורא נחמדים. יש פה מיומנות השפעה, 1,000,001 דברים. כדאי ללמוד, לשחק. וצורך בדיוק, אם אני לא אדייק אז המקלות ייפלו לי ואני אפסיד. אני מאוד אוהבת חיים שפיר, יש לו משחקים מצוינים, הוא ממציא דקי אגב. נכון. מה? זאת אומרת שזה משחקים שמשחקים ילדים עם הפעל קשב ילדים? כולם. ביחד? זה משחקים שאפשר לקנות בחנויות הרגילות. כן, משחקים שנמצאים במרבית חנויות המשחקים ואפשר לקנות אותם ופשוט שעושים בהם... במרכז שלך, במקום שלך, ביחד? כולם משחקים, כן, זה קבוצות של 4 עד 5 תלמידים, אנחנו משלבים זה מעורב, זאת אומרת, כל משחק אחד מעורב. קצת בבשעה שלך, המקום הוא, כשאתה לוקח כלי כזה ואתה מביא אותו לעבודה, אתה בעצם לוקח משהו שהוא נגיש לכולם. התיווך שאתה עושה, ההסבר שאתה עושה, בעצם כל מה שאיש המקצוע עושה מסביב, זה בעצם המקום הטיפולי. המקום שהוא מלמד ונותן מעבר. המשחק שלעצמו הוא משחק רגיל. שיש מקצוע טוב, לכל אנשי מקצוע יש את הכלים שלהם והם יודעים לעבוד איתם.
וזה כלי שברגע שאתה מכיר אותו כמו שצריך, אתה מכיר את אוכלוסיית היד שלך, אז אתה יכול להתאים את זה לפי תוכנית העבודה ולהגיע... אני חשבתי שהמיומנויות שמנית הם מאוד קשים. נכון, אבל זה תואם גיל ותואם רמה. ואחרים זה מאוד... אתה צודק לגמרי, אני מקבלת אינפורמציה. תראה, אני לא מציעה משחקים מתסכלים לילדים שזה הקושי שלהם, או שאנחנו מתחילים ברמה נמוכה יותר. יש המון סוגים של משחקים, יש הרבה משחקים שעובדים על אותם דברים ברמות שונות. כשאני מקבלת את הקבוצה, אני מקבלת קבוצה שהמורה בחרה, לפי צורך מסוים, היא מעדכנת אותי כמובן על הצורך, האם זה צורך שהוא יותר חברתי או צורך שהוא יותר קוגניטיבי. ולפי זה נבחר המשחק, והמיומנות אני נלמדת בו. וזה לא שאני מוציאה משחק היום בא לי לשחק בזה, אבל אני מוציאה את זה בגלל שיש צורך מסוים. כן. את ראית אולי משחקים ספציפיים שדווקא אלה עם ההפרעת קשר יותר טובים בהם? זה, שוב, הפרעת קשב זה משהו רחב, ואצל כל אחד זה יקשב על משהו אחר. יש משחקים ש... איך מחזירים אחורה? לא? אותו דבר רק לצד השני. כן, אוקיי. יש את המשחק הזה, Find It. מישהו מכיר אותו? לא? מכירה? זה משחק מדהים. זה אגב משחק ליחיד. אפשר להפוך אותו למשחק קבוצתי אם יש הרבה כאלה. אוקיי? ויש המון גולגולים קטנים כאלה, אתה יכול לבוא לראות אחר כך, שמסתתרים בתוכם חפצים. וכל החפצים רשומים על הלמעלה של המשחק, צריך למצוא אותם. אבל האתגר, את תראי את זה אחר כך אם תבואי לראות, אם תבואי לעמדה, עוד כמה דקות. האתגר הוא שיש חפץ סודי, שהוא לא כתוב על המכסה, וצריך למצוא אותו. ודווקא הילדים שיש להם הפרעות קשב, הם יושבים עם זה שעות. שעות על גבי שעות, יש להם סבלות, הם מוצאים את כל הדברים, הכל הם מוצאים. ועד שהם לא מוצאים, לא יצאו מהחדר. והם לא יצאו מהחדר. פסטקה, נגמר היום, אני צריכה ללכת הביתה, לא מעניין אותם. זה נשמע כמו OCD, לא כמו... לא, ממש לא. זה פשוט המבינות. זה מסקרן, זה מסקרן, זה מעניין אותם. ילדים בכלל לא אוהבים לשחק. וכשאתה מכניס להם תכנים בדלת האחורית, זה נכנס מעולה. גם מבוגרים אגב אוהבים לשחק. פשוט צריך למצוא את המשחקים הנכונים. אבל אם את צריכה ללכת, זה לא מתסכל אותו שהוא לא רוצה? מה? הוא יודע שהוא יבוא שבוע הבא. הוא יתחיל שוב מההתחלה. לא, הוא יתחיל באיפה שהוא... הוא סימן את כל מה שהוא מצא. הם יכולים אגב גם לכתוב את זה, ואז אנחנו עובדים על מיומנויות כתיבה, מה מצאתי? או קריאה. יש המון אפשרויות. שוב, משפט של חיים שפיר, אני מאוד אוהבת אותו. בתור המשחק הכל חוזר לקופסה, פרט לחדווה. נהנים? כל הדברים ששיחקנו בהם. עכשיו הוא מונופול. ניצחתי, הפסדתי, לא לקחתי את הכסף הביתה. פשטתי רגל, עדיין יש לי כמה גרושים לקנות איזה מסטיק בסופר. לא קרה שום דבר. פשוט נשארתי עם הכיף של המשחק. אז את החדווה תקחו הביתה, המשחק תחזירו להם, מי שרוצה לשחק. תנו לי כמה דקות להתארגן ולהוציא את הדברים, ובשמחה רבה. יש לכם עוד שאלות? אז שוב, תודה רבה לכולכם שבאתם ואתם הייתם איתנו. כמו שנתנאל אמרה, עוד כמה דקות תנו לה להתארגן, תפתח עמדה כמו שצריך. כדי שיהיה לנו מגניב ונחמד, יש גם פינת לקים, כי זה שווה. מתוך התחשבות בכל האנשים שרגישים לריחות, אני מאוד הקפדתי לשמור את זה לסוף הערב ולא קודם. אז מי שרוצה גם כן מוזמן. אנחנו פה, יש פה את כל הפליירים של כולם ואת הפלאפון שלי. וכל דבר, אני פה, תודה שבאתם ותמשיכו לנו.